או, מה זה? ממתקים. מה זה? זה סרטון של ממתקים? כן. אוקיי. עכשיו בואו נתחיל. איך שהם עושים את זה ברור, אתה אוכל את זה, חותך את זה חצי בשביל שגם אורית וגם אני, גיא לוי, יאכלו את כל חטיף ממשהו זה. כן, ואחרי זה נדרג את זה. ואחרי זה נדרג, ובסוף, אם נדרג את כולם, ונראה מי יהיה בדרגה הכי טובה, והוא יהיה מקום ראשון. כן, אז לפני שמתחילים, תגיד לנו, תשלחו לייק, אבל הם רואים אותי. תשלחו לייק, תצלצלו בפעמון, וגם תירשמו לערוץ. רגע, רואים את זה? לא צריך לעשות ככה. זהו. טוב, בואו נתחיל עם זה. אוקיי. מהראשון עד האחרון. כל אחד טוען חצי. כל אחד טוען חצי. כל אחד טוען חצי. כמה זמן נעשה את הסרטון? 3 דקות. תן לזה 8 מתוך 10. אני רוצה את 8 מתוך 10. גיא, כמה אתה? 6. אוקיי. עכשיו בוא נעבור לממתק הזה. רגע. מה? 8 ועוד 6. 14. לא חייבים לסתור, בוא נעשה פה. זה תרגיל לילדים שרואים. 8 ועוד 6. 14, לא? כן, זה ברור. לכל הילדים בבית ספר. אפילו לתינוקות, זה ברור. מה הקשר תינוקות? תינוקות הם הכי תראו את הממתק הזה מעניין. ככה עושים. מפצלים. וואו. 9 מתוך 10. 9 מתוך 10. זה הכי טוב. 18. הממתק הבא. האחרון חביב. רגע. על כמה זמן אנחנו מצלמים? 3 דקות. מה זה? בוא נפתח מהר, זה 3 דקות. נראה מגיד. שלוש מתוך 10. החלק הזה הוא בכלל לא טעים. 3 אתם רואים חברים? זה לא טעים אבל כן קראנצ'י. 3 מתוך 10. 5. זה הכי גרוע. 7. עכשיו בוא נעשה טופים ונגיד להם איזה ממתק הכי טוב. טופים. הממתק שקיבל 18 האמצע. אני אגיד לכם, איזה ממתק זה היה זה? כן. זה היה הממתק הזה. כן. עכשיו זורקים את כל הזבל. מה? טוב, חברים. עכשיו די. תזרוק את הטלפון. אין סיכוי. לשם. לא. גיא, תגיד להם את הסיום. תגיד להם את הסיום שאומרים את זה. הממתק הכי טעים, הכי שווה והכי טוב. עכשיו תגיד את זה של תרשמו לערוץ. אוקיי, אתה תגיד. אני לא. טוב. בבקשה תשלחו לייק ותצלצלו בפעמון וגם תירשמו ותגידו לו שהוא עוד שנייה יכול ליפול. האמת לא. איך אני יכול לעלות?
טוב, יאללה ביי. האמת המנוף הזה יכול... יאללה ביי.